חבריי האוטריונים ממועדוני האזור, אני הבנתי שיש כאן נוכחות של נציגים 22 מועדונים. כבוד גדול למועדון חדש. אורחים, בני משפחות האוטריונים, תושבי גדרה, וכמובן חברי מועדון גדרה בילויים, המועדון החדש. אנו מקיימים היום טקס בו מקבלת תנועת הרוטרי לחיקה מועדון חדש. מועדון רוטרי גדרה בילויים. מועדון ה-60 באזור רוטרי ישראל 2490 בשנת ה-50 לאזור, שהיא גם שנת היובל. סמלי הוא שיום אישור הצ'ארטר, שהיה 6 למאי 2010, חל בשבת בה נקראה פרשת בהר חוקותיי. פרשה זאת מרב תוכנה דיברה על שנת היובל וחוקיו. שנה שהחוקים והתיאור בהם מתארים ומעלים לראש, לפסגת המאוויים של אדם וחינוך, את סובלנות הפרט, התחשבות בזולת, התייחסות למיעוט, הדגשת ראות והכרה בערך האדם הבאה בעקבות פעילויות אלו. להיות נגיד אזור בטקס זה ולקחת חלק באירוע הנחשב לאחד מרגעי השיא בתקופת פעילות קצרה כל כך, שהיא בסך הכל שנה. הקמת מועדון חדש אינו תהליך של מה בכך. הצ'רטר הוא רק סיום תהליך ארוך וממושך, שבו בתחילה מתקבצת חבורת חברים קטנה ואיכותית, ומחליטה שרעיון הרוטרי אותו שמעה גם כדרך אגב, או הייתה מודעת אליו ממקורות אחרים, קוסם לה ומתאים לחזונה. אותה קבוצה מנסה לצרף אליה חברים נוספים בעלי אותו חזון עשייה, ויחד הם פונים להנהלת האזור או לפעילים באזור שיסייעו בידם בהקמת מועדון. ההליכים הבירוקרטיים הנלווים, אף הם רבים ומגוונים, כוללים הכרת נהלי התנועה, גיבוש הקבוצה, דגשים על חשיבות הראות בינם לבין עצמם ובינם לבין מועדוני האזור, אימוץ אמירת הרוטרי השירות לזולת למען הפרט ועוד. בכל שלב מלוות הקבוצה בחברים בכירים מהאזור העוזרים לה, מחזקים אותה, מושיטים יד נאמנה כאשר היא נתקלת בקשיים, וצעד בצעד מוליכים אותה עד אשר ניתנת ההמלצה לקבלת כתב האמנה והצ'רטר. התהליך הינו ארוך, מעניין ומאתגר, ומשול לא אחת לתקופת הריון באורכו, התפתחותו וההתרשמות מהוולד הגדל חשוף לעיני כל שלא כמו בבטן האם. ואז התינוק יוצא החוצה, מקבל שם ויוצא לדרכו. היום את חזינו בהיוולדו של התינוק, פנייתי הראשונה איננה אליו. פנייתי היא אליכם, חברי המועדונים השכנים, מועדוני האזור, צוות הנגיד הנכנס, ראש המועצה, חברי המועצה. הושיטו יד למועדון חדש זה, שתפו אותו בפעילותיכם, עניינו אותו בפעילות בקהילה הקרובה ובמדינה כולה, אל תרחמו עליו בהטלת משימות, כי ככל שיועסק, כן ירבה וכן יפרוץ. למועדון החדש ברכתי, שיקוים בכם הכתוב מפי רבי טרפון בפרקי אבות משנה ב' כ"ף א', לא עליך המלאכה לגמור, ולא בן חורין אתה להתבטל ממנה. אם למדת התורה הרבה, נותנים לך גם שכר הרבה. ונאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך, ודע שמתן שכר לצדיקים לעתיד לבוא. חבריי, חברי מועדון גדר הבילויים, בספינה על מים סוערים שייתתם, והגעתם היום לחוף מבטחים. חוף בו חיכו לכם בחיליון עיניים. קריאתי לכם, הושיטו יד לשיתוף פעולה מלא ורעות, ואם תושב ריקם, הושיטו אותה עוד ועוד. הוכיחו לאזור כולו שמועדון החדש יכול להפנים ערכי רעות ושיתוף פעולה, להוות דוגמה ומופת למועדונים ותיקים ממנו, ובכך בטוחני שתשיגו את ידכם וידיכם. בילטור על דברי יחיאל מיכל פינס, גדר הבילויים יהיה מועדון רוטרי כהלכה. והרגע לא ציפיתם. אני קורא ליגאל גלסנר,
בפעם השלישית לבמה, הפעם זה סופי, כדי להעניק לו את כתב ההסמכה של מועדון גדר הבילויים כחבר במשפחת רוטרי בעולם. וזה הצ'רטר שיינתן היום ליגאל. יגאל, בבקשה. את זה תחזיר לי, אני צריך. אני מתכוון בנוסף להעניק ליגאל את סיכת הנשיא לשנת רוטרי השנה, השנה שלי שעומדת להסתיים בעוד מספר ימים, אבל אני נהגתי להעניק לכל נשיא באזור סיכה מיוחדת של נשיא, ויגאל לא יצא פטור ממנה. יש לך עוד מקום? רק התחלה. וכמובן, דגל נגיד האזור, דגל שהנגיד בדרך כלל מעניק בביקורי נגיד במועדונים. אילנה, כעזר, כנגד, בואי בבקשה. התיק הזה הוא תיק עבודת יד אתיופית עם לוגו הנגיד בצד אחד והסמל האתיופי למזל מהצד השני, אותו אני מתכבד כמובן להעניק לעזר כנגד לרעיית הנשיא. לכל הקהל הנכבד הזה אני אומר, הרוטרי היא תנועה של חברים איכותיים, מצטיינים ומצוינים במקצועם, ותכונותיהם התורמים לאיכויות כאלו שהם הכוח המניע בפעילות בקהילה ובקשרי ראות. בואו נשתמש בהם, כל אחד ואחד מאיתנו בחיי היום יום, ונזכור עתיד הרוטרי לכל אחד ואחד בידייך. הפעם תודה. טוב, בהזדמנות זו אני גם, יש לנו דגלון חדש והנגיד מקבל את זה הראשון, לא הראשון, השני. הנשיא העולמי קיבל ראשון בירושלים, אז בבקשה. תודה. תודה רבה.